ינהג ישראל תורה לחלק בשבת שירה מזון ואוכל לעופות. ואנחנו רוצים ללמוד בעצם מה מלמד אותנו המנהג הזה לתת אוכל מזון לעופות. העוף שהוא מגיע לאכול את האוכל שלו, עם הראש הוא מגיע אל האוכל, מוריד את הראש לאוכל, בולע את המאכל, מרים את הראש כלפי שמיה, ושוב חוזר חלילה, מוריד את הראש, בולע את האוכל, ושוב מרכין ומרים את הראש כלפי מעלה. לומדים מהעוף הזה שאדם שמתפרנס, שאדם שעובד, מקבל משכורת, עשה את ההשתדלות שלו, צריך אחרי זה להרים את הראש ולהבין שהמשכורת הפרנסה הגיעה לו מעת הקדוש ברוך הוא. על דרך זה, שאל פעם החפץ חיים, רבי ישראל מרדין, זכותו תגן עלינו אמן. הרי במן, כל מה שהאדם חשב הוא טעם. אם אדם לקח את המן וחשב על פלאפל, טעם טעם פלאפל. אם אדם לקח את המן וטעם השווארמה, טעם טעם שם ששווארמה. וכן על זה הדרך, אפילו חשב על שוקולד, טעם טעם שוקולד. שאל החפץ חיים, אם אדם לקח את המן ולא חשב על כלום, איזה טעם היה לו בפה? נו, מה אתם אומרים? ענה החפץ חיים, אדם שלא מתבונן ולא חושב, אין לו טעם בכלל. לכן גם בעניין הפרנסה, צריך להתבונן ולהבין מאיפה הפרנסה מגיעה לנו, הכל מיתו יתברך. ונחתום בזה, כתוב בפרשה, עומר לגולגולת, כל אחד קיבל את הפרנסה שלו, עומר, הכוונה פרנסה אוכל, לפי הגולגולת, לפי מספר הראשים שיש במשפחה. הגולגולת זה הראש. אם הראש חושבים שאדם חושב ומאמין שהפרנסה היא מעת השם, ממילא לפי המחשבה שלו, לפי גודל המחשבה וגודל האמונה, ככה עומר, כך יגיע לו פרנסה לביתו.